אנחנו ביום בשורה. היום בהר חומה יש 37 אלף תושבים, והיום אני מודיע על הקמת הר חומה ה', שכונה שבה נקים 2,200 יחידות דיור. זה עוד כ-12 אלף תושבים. הר חומה תהיה שכונה של 50 אלף תושבים. זה כמו עיר בינונית בישראל, רק בשכונה כאן. עשינו את זה אז אל מול התנגדות בינלאומית עזה. התגברנו על כל המכשולים ועשינו את זה, וראו מה עשינו לירושלים. היום יש לי עוד בשורה, בשורה ענקית, שרבים רבים מחכים לה הרבה זמן. גם כאן הסרנו את כל המגבלות, והיום אני מודיע על כך שאנחנו הולכים לבנות את שכונת גבעת המטוס. אנחנו הולכים, אנחנו מאשרים הקמה של 4,000 יחידות דיור, 1,000 יחידות דיור להרחבת שכונת בית צפפה. לתושבים הערבים שם יש מצוקת דיור שאנחנו מביאים לפתרון, ועוד 3,000 יחידות דיור לתושבים יהודים. אני חייב להגיד גם ש1,000 מזה יובאו לשיווק מיידי בימים הקרובים על ידי מנכ"ל משרדי רונן פרץ. זו בשורה ענקית. אנחנו מחברים את ירושלים, מחברים את כל חלקי ירושלים המאוחדת, ירושלים הבנויה. אני חושב שזו גאווה גדולה ובשורה גדולה לכל עם ישראל.